שטויות? שטויות, תאמיני לי, איפה? הוא יושן. יושן בשתיים? אבל יופי, יושן. וואלה, דירה. דירה, דירה, שגאון. שלך? הייתי בנת. וואלה, בחיית מיליאם. תקבי לך. טוב, וואלה, דירה, דירה. שוב, מה זה? וואלה, שאני יותר טוב. יאללה. פה יפת לי ולמה הלכתי לעולם מה רוצה? רק איף. שיגאון של דירה. אה? שיגאון, שיגאון. איך ידעת שאני פה? אמר לי, אקשלי, נתן לי עליך. מה אתה צוחק? מה אתה כזה כבד? אתה השתחררת. עכשיו, לא מזמן. אתה בטוח שלא עקבו אחריך? לא, מה פתאום. תגיד לי. שמעת לך. מה? בקבל את זה. עזוב שגרון של מוזיקה, קסטה חדשה היום. למה? למה? חדש, בחיית. איך זה שהשתחררת? אני יודע. גם את קיטלו שכנית. הלבן? הולכים עם זה להעמדה לדין. אני יודע. איך זה ששחררו אותך? אבל לא יודע, פתחו לי תיק, אמרו לי נתראה, מה אני יודע? משונה מאוד. משונה לאל. אני חושב בגלל הקופה, הם עסוקים לאללה, חסר להם כוח אדם. שחררו אותי. לא שאלו אותך כלום על הקופה? ככה, חפיף. מה חפיף? חפיף, חפיף. שאלו אותי אם אני יודע מי גנב את הקופה מהמשטרה. אמרתי לי, מה לי ולכאלה דברים? אני קטן בשביל כאלה דברים. נו? מה נו? נו, נו. אמרתי לי, אני וסמי דפקנו את הקופה שנינו יחד, סוליקו. אמרו לי, עודדת, אתה בן אדם ישר לשחרר אותך. עכשיו...